היי לכולן ולכולם, אהובות ואהובים. אני רוצה לעשות לכם סרטון קצר, לדבר איתכם על דרכים להעלאת השמחה, כדי לעקוף את תת המודע ובעצם לשחרר הורמונים של שמחה. אז בואו נדבר על כמה דברים שאפשר לעשות. אני רשמתי לכם ואני אדבר על זה, וכמובן תוסיפו את כל לרשימה, תעשו רשימה ותוסיפו לרשימה את כל מה שמשמח אתכם גם, ספציפית, אוקיי? אוקיי, 1. צלילים מרפאים, שזה תדרים, מוזיקה תדרים. צלילים מרפאים, 432 זה התדר הראשון שהייתי ממליצה עליו, וזה מרגיע, זה מכניס לשלווה, שלווה מביאה שמחה. צלילים מרפאים, בעצם איך זה עובד? הצלילים יוצרים הרמוניה במים שבגוף שלנו, עם המולקולות שבגוף שלנו, עם המולקולות של המים שבגוף שלנו. המים שלנו, הגוף שלנו עשוי מכ-80% מים, זה כאילו 70, 80, והמים האלה, אם הם בדיסאורדר, אם המולקולות של המים לא מסודרות, לא הרמוניות, ומולקולה הרמונית זה, תיקחו למשל פתית שלג, הצורה שלו, נכון? זה מולקולה הרמונית כי יש סימטריה, אוקיי? בעצם גיאומטריה מקודשת, זה גם קשור פה. ככה הצלילים המרפאים בעצם מביאים את המים האלה שבגוף שלכם להגיע למולקולה מאוזנת, הרמונית. וככה ההרגשה נוצרת ונהיית טובה יותר, וכשהלב מרגיש טוב יותר, שלב יותר וכולי, בעצם מה זה שלב יותר? זה אני בשלום עם עצמי, אני בשלום עם התוכנית האלוקית, אני בשלום עם החיים שלי, וזה יוצר שמחה, זה גורם לגוף להפריש הורמונים של שמחה, אוקסיטוצין וכולי. אז תדרים, יש לנו מוזיקה תדרים, אני את התדרים ממליצה לשים דווקא בלילה. לא חייב רק בלילה כשהולכים לישון, אבל זה הכי מומלץ. למה? כי בלילה המוח שלנו החושב הוא כבה ותת המודע הוא 100%. וככה אין התנגדות, ואז תת המודע סופג את זה פשוט, תוך כדי שינה. על אותו משקל של צלילים יש ריחות נעימים, אם זה משמנים, שמנים ארומטיים, שפשוט כל הזמן לריח ריחות נעימים, זה מעלה את המצב רוח, זה עושה את אותה הפעולה, אוקיי? 2, מוזיקה בכלל, מוזיקה נוסטלגית, מוזיקה נוסטלגית מחזירה אותנו לזמנים טובים יותר, אוקיי? אם זה מוזיקה נוסטלגית שגורמת לנו למשהו שהוא לא משמח, לרגע שהוא לא משמח, אז לא. מוזיקה נוסטלגית משמחת, ככה שמחזירה אותנו לזמנים יפים יותר, טובים יותר. מוזיקה כיפית גם, מוזיקה משמחת, לשים בווליום גבוה, מוזיקה ככה עם מילים, לשיר, להוציא את זה, להתחבר למוזיקה, לשיר. שימו לב שאתם בוחרים שירים שיש שם גם מילים טובות, לא? היא עזבה אותי, אני אבוד, לא. היא בדרך אליי, היא אוהבת אותי, אני אהוב, אני אהובה. אלה המילים של המוזיקה שגם תוציאו אותם מהפה וגם תתחברו, זה מה שתחפשו. מחיית כף וריקודים. תוך כדי מוזיקה כדאי לרקוד, לפרק אנרגיות, אוקיי? להזיז אנרגיות. מחיית כף ממתיקת דינים, כולנו יודעים. 4. אוכל, תזונה. בעצם לשמור על תזונה שנותנת חיוניות, וכאן הכוונה היא לתפריט שהוא מותאם לי, שהוא עם אוכל שנותן חיוניות, שזה הדבר הבסיסי שאנחנו יודעים, עלים ירוקים, פירות, ירקות וכולי. בעצם להתרחק ממזון שמחזיק, למה? כי המזון מחזיק תדר. כל דבר זה תדר, כל דבר זה אנרגיה, והמזון מחזיק גם תדר. אז למשל בשר יש לו תדר של הישרדות וכולי,
וכולי, אוקיי? אז אנחנו רוצים להכניס גם רק אנרגיה טובה לגוף שלנו, אז בעניין התזונה, מי שלא יודע מה זה תזונה טובה, מאוזנת וכולי, לברר, לבדוק ולהתחיל לאכול ככה בהתאם. בנוגע לתזונה מצד שני, יש גם אוכל מנחם, שזה מאוד מאוד חשוב. אוכל מנחם זה מתוקים, מלוחים, עוגות, ג'אנק פוד, המבורגר, פיצה, דברים כאלה. למה זה טוב? כי אוכל מנחם מעלה לנו את השמחה, הוא מנחם אותנו. אז זה גם טוב, כי צריך להכניס לגוף שלנו אנרגיה, שאומנם האוכל הזה הוא לא בריא, נכון? אבל הוא מנחם. ושמחה זה האישיו. אנחנו רודפים אחרי השמחה, רוצים את השמחה. אז בנוגע לאוכל מנחם, אנחנו פשוט צריכים לעשות את זה באיזון. זאת אומרת, לא, בכלל לא, אני לא נוגעת בעוגות, לא נוגעת בעוגיות, לא נוגעת בסוכר, לא נוגעת לא. באיזון. נניח פעם בשבוע אתם יוצאים לפיצה, אוכלים פיצה. וכל השבוע אתם שומרים עלים ירוקים, פירות, ירקות, כמובן הרבה מים, תכף נגיע גם למים. להתרחק מאלכוהול, דברים כאלה, זה לא בריא, אבל גם נניח יצאתם פעם בשבוע ושתיתם כוסית, אז כן, ליהנות מזה. זאת אומרת, גם לא לאכול את האוכל המנחם בקורבנות ובצער, כי אז באמת הכנסתם את האנרגיה הלא טובה של האוכל המנחם לגוף שלכם. אבל אם תגידו, וואו, איזה עוגה, איזה כיף, סוף סוף הגיע יום העוגה. אכלתם את העוגה, הרגשתם את השמחה הזו, את הנחמה הזו, הכנסתם אותה, וגם, אתם יודעים, פעם בשבוע לצאת עם המשפחה, בילוי, פיצה, עוגה, קינוח, אין הגבלה, זה מעלה את השמחה, אוקיי? ובאיזון, פשוט באיזון. 5, צבעים. צבעים מאוד מאוד חשובים, כי צבעים מדברים עם הנפש שלנו, הם משפיעים לנו על הנפש, אוקיי? אני מזכירה, כי מן הגוונים הנראים לעין, התפעל הרוחני. זה מה שרשום בספר פרדס רימונים של רבי משה קורדוברו, שהוא היה קבליסט, זה ספר מהקבלה. אז בעצם לבחור צבעים שהם נעימים לי. תבינו איזה צבעים נעימים לכם, גורמים לכם תחושה של נעימות. ואילו צבעים גורמים לכם תחושות אחרות. אז להתלבש בצבעים האלה, צבעים מרגיעים, צבעים משמחים, להתלבש בצבעים האלה, לעצב את הבית בצבעים האלה, לראות את הצבעים האלה, סביבה עם צבעים משמחים. פה אני רוצה גם לדבר על זה, על תמונות, לצפות בתמונות משמחות, תמונות טובות, תמונות של פרחים ושל עצים ושל טבע ושל בית יפה ושל פירות, של דברים שמשמחים, שעושים לכם כיף. כל מיני תמונות, אפילו שזה, כל מיני ציורים, צבעים משמחים, תמונות יפות. בעצם כל הזמן להכניס, אנחנו רוצים שתת המודע שלנו תמיד יקבל טוב, טוב, טוב. אז אמרתי לבוש, וגם בצבעים יש את הלבוש וגם יש את התכשיטים. תכשיטים שבעצם הם כמו הטבעת שלי, שזה, יש להם אבנים, עם אבנים אנרגטיות, שזה גם צבע וזה גם אנרגיה בפני עצמה, אבנים אנרגטיות, קריסטלים. תחקרו בעניינים שאני ככה מדברת בקצרה, ושימו לב שעם התכשיטים, תבחרו תכשיטים עם אבנים, ואבנים לא חייבים להיות על תכשיטים, אפשר פשוט לשים אותם בבית בכל מיני מקומות. תבחרו את האבנים הנכונות לאנרגיה שאתם צריכים. נניח ירוק, זה גם איזון. אז איזון רוח וחומר, אוקיי? זה צ'קרת הלב. צהוב זה שמחה וכולי. אז תבחרו גם את האבנים שמתאימות לכם, שנחוצות לכם באותו הרגע מבחינת האנרגיה. 6, שוב פעם רשמתי לבוש, אז רשמתי בבוקר להתארגן על מנת להרגיש במיטבי, אוקיי? כי כולנו יודעות שכשאנחנו מתלבשות, מתארגנות, אנחנו מרגישות במיטבנו, וכל אחת ברמה שלה, בסטנדרט שלה, זאת אומרת, יש כאלה שאוהבות להתאפר המון, יש כאלה שלא, יש כאלה שאוהבות לבוש אלגנט, יש כאלה שלא, מה שעושה לכם טוב. אבל הלבוש כל כך חשוב, הוא נותן לנו הרגשה של ייצוגיות, אוקיי? בבוקר להתארגן על מנת להרגיש במיטבי, להתחיל ככה כבר את היום, להרגשה טובה, ייצוגיות, וזה עוזר להרגיש גם מי אני.
ומה אני משדרת. אוקיי? זה עוזר לנו לבטא את הפנימיות שלנו. באמצעות החיצוניות, זאת אומרת להביא לחיצוניות את הפנימיות שלנו. זה משרה ביטחון, משרה רוגע, זו אני, הנה, ואני גאה בעצמי וטוב לי עם עצמי. כיף לי עם מה שאני, כיף לי עם מה שאני לובשת, עם איך שאני נראית. הנעליים המסוימות האלה גורמות לי להליכה מסוימת ואני מרגישה אצילית יותר וכאלה. זה מאוד חשוב, וזה חשוב להתחיל את זה בבוקר, אוקיי? סדר, הנה, הגעתי ב7 לסדר, אבל מבחינת הלבוש, אז לעשות סדר יום. אני קמה בבוקר, אני עושה כך וכך, אני מתחילה את הבוקר בלהתלבש, להתארגן ולצאת לנצח את היום, אוקיי? כדי שלא יהיה לי עיכוב, פתאום אני צריכה לעשות ככה וככה וככה וככה, אבל אני עדיין עם הפיג'מה, ווואלה, אני צריכה לבשל ארוחת צהריים או משהו, ואני מרגישה לא טוב, כי אני עדיין עם פיג'מה, אני מרגישה כזה אולי מוזנחת, אבל אני חייבת לבשל, כי זה גם משהו בסדר היום שלי. אז פשוט לסדר את הכל, וכל הזמן להיות על זה, להיות במיקוד והתמדה. התמדה מייצרת דפוסים בתת המודע. 7, סדר. סדר בפנימיות, קודם כל, אוקיי? כי מתוך הפנימיות יוצאת החיצוניות. סדר במחשבות. לסדר את המחשבות. לסדר את העיסוקים. אני יודעת לקראת מה אני הולכת היום. לדוגמה, אני רושמת לי. אני צריכה לעשות כך וכך וכך וכך. אני רושמת את זה בסדר עדיפויות. מה לעשות קודם? אני מוודא שאני באמת מסמנת וי על כל הפעילויות האלה, על כל הדברים שרשמתי, שאני צריכה לסיים באותו היום. זה גם נותן תחושה של קודם כל סדר, ואז זה גורם לנו למיקוד בדברים החשובים. אין לנו ערפול, אין לנו בראש בלגן. כשיש בלגן בראש, יש בלגן בהכל. בנוסף, זה גם ההפך. כשיש לנו בלגן בעיניים, זה עושה בלגן בראש ובתחושות. נניח בית לא מסודר, בית לא נקי, זה עושה בלגן בראש, בתחושות זה מעיב. וגם כשיש סדר, אז בעצם אנחנו משלימות את המשימות אחת אחרי השנייה, אנחנו מתקתקות. וזה מייצר לנו אנדרופין, לדעתי. אנדרופין, שזה עוד הורמון של שמחה, אוקיי? של השלמת משימה, של התמדה, של מיקוד. להשליט סדר בבית, אמרנו בנראות, על מנת לשקף את הסדר שבפנימיות. אז כאן זה פעולה הפוכה. אם קודם את הפנימיות שלנו רצינו לשקף על ידי לבוש, בעצם כשהלבוש שלך מותאם לפנימיות שלך, את מרגישה בהרמוניה, אוקיי? אז זה העניין. עכשיו, למשל, את הכי יפה שנוח לך, נכון? למה את הכי יפה שנוח לך? כי את מתלבשת כפי הפנימיות שלך. מה שנוח לך, מה שטוב לך, מה שעושה לך שמחה. ואז לא משנה מה לבשת, את מרגישה עם זה טוב. וזה יוצר את תחושת הרמוניה בין הפנים לחוץ. זה האיזון גם. ופה אמרתי, פה מה שרשמתי זה סדר בנראות בבית, על מנת לשקף את הסדר שבפנימיות, וגם סדר בנראות, זאת אומרת, זה הפוך גם, אוקיי? זאת אומרת, גם סדר בפנימיות משקף את החיצוניות, גם סדר בחיצוניות משקף את הפנימיות. הרגשה של פחות עומס, כשהבית נקי, כשהסביבה שלי נקייה ומסודרת, יש לי הרגשה של פחות עומס. גם אני למשל, יש לי פה מלא דפים, אבל הכל מסודר לי בקבוצות. אני יודעת שמפה אני לוקחת, ואז פה אני רושמת, ואז אני שמה את זה פה, ואז אם אני צריכה, אני זורקת מיד לפח. אני תמיד על הסדר הזה. וזה מאיץ אותנו, אוקיי? יש הרגשה של שליטה בחיים שלי, בעניינים שלי. לקיחת אחריות על מה שבחזקתי. הכל כשורה, הכל טוב. 8, נשימות. עכשיו, היום 7 לחודש, אז היום זה בדגש על סדר, שימו לב, אוקיי? היום זה הדגש על הסדר, תקחו את זה. 8 נשימות. להזרים אוויר, חמצן, באיברים שלי, הפנימיים, על מנת לאזן ועל מנת לעזור לגוף לעשות את העבודה באופן אוטומטי. למה? כי יש אנרגיות, בעצם רגשות שלנו, שאנחנו חוות כל מיני דברים, הרגשות בפנים.
אם לא פירקנו את זה, אם לא עיכלנו את זה מספיק, תמיד יש רגשות שעדיין בפנים. והם נתקעים באיברים הפנימיים, אוקיי? ואז שזה נתקע בין האיברים הפנימיים, זה ההרגשה של הכבדות וכל זה. זה, אוקיי? אז נשימות בעצם מזרימות את זה, מזרימות האנרגיה, מזיזות את האנרגיה וגורמות לנו לשחרור. נשימות גם, חמצן, מייצר דם, ואז יש זרימת דם, יש תחלופה. דם זה מעשיות. הדם בעצם, דם זה תשוקה, דם זה מעשיות, ודם זה, קודם כל זה מעשיות, מערכת הדם. והדם גורם לנו להיות מעשיות יותר, גורם לנו לבטא את עצמנו, את התשוקה שלנו טוב יותר. והדם ככל שהוא טהור, ככל שהוא נקי, ככל שיש זרימת דם, אז הדם מטהר את עצמו, יש תחלופה, אוקיי? הגוף מנקה את הדם ומוציא דרך הכליות והכל. עכשיו אם יש הרבה רגשות שתקועים לנו בכבד, בכליות, בכיס המערב, של כעסים, של פחדים, זה פה, זה כל זה. ואז הכליות בעצם הן מחזיקות את המים, הן מנקות את הכבד עם המים, הן מנקות את הכבד, את התחול, את כל הכעסים, את כל הפחדים וכו'. זה מנקה את זה. הדם מאוד חשוב שתהיה זרימה, כדי שהכליות גם יוכלו לעבוד טוב. הכליות צריכות חמצן גם כדי לעבוד טוב. זה מנקה, זה מוריד לנו את העומס הזה על האיברים הפנימיים שתופסים את הרגשות. מה שקורה כשיש תקיעות פה בכל העניינים האלה, כבד. בואו נדבר על הכבד, שזה פחדים, שזה דאגות, שזה מרירות. כיס מרה זה מרירות. מוציא את המרירות בחיים, תשתו הרבה מים, תעשו סירקולציה, חמצן, סירקולציה, ושתימנעו מסכרת בעיקר, אוקיי? הנשימות, ההזרמת חמצן, אנחנו עוזרים לגוף לעשות את העבודה באופן אוטומטי. זאת אומרת, הגוף נקי, הגוף טהור, הגוף בסירקולציה, יש זרימה, והוא עושה את העבודה שלו באופן אוטומטי. אנחנו לא צריכים יותר מדי להתבחבש בזה. אנחנו ככה בעצם יוצרים סביבה תומכת, אוקיי? סביבה תומכת לכל התהליך שלנו, לכל החיים שלנו. זאת שגרת חיים בריאה. הגוף תומך בנפש, והנפש תומכת בגוף, אוקיי? הגוף לא נזקק ויש חיוניות. החיוניות בעצם מדברת עם צ'קרת הבסיס, עם ספירת היסוד, וגם עם צ'קרת המין, המעשיות, הסקרל, ספירת עם הספירה זה קצת קשה כי זה כזה בין לבין, זה לא ממש מוחלט, אז יש לנו כאילו זה בין הלב, זאת אומרת ספירת התפארת, לבין ספירת היסוד, לבין ספירת המלכות. ספירת המלכות זה יותר צ'קרת הבסיס, פחות או יותר, אבל אלה הספירות שפחות או יותר מדברות איתנו על המעשיות ועל המימוש, על התשוקות, על הרצונות, לממש את עצמי. אז אנחנו רוצים, ואז חיוניות זה שמחה. קודם כל זה שמחת חיים. שמחת חיים מגיעה מדברים שתעשו. כשתעשו את הדברים האלה תהיה לכם חיוניות, כי אתם אוכלים נכון, אתם שמחים, אתם מנקים את הרגשות הקשים שתקועים, אתם מעבירים, אתם כליליים. ואז החיוניות מגיעה, היא פשוט נוצרת, אוקיי? והיא בכם, והכל תקין. ואז צ'קרת הבסיס, היא בבסיס, יש יציבות, זאת אומרת. זה צ'קרת הבסיס, כן, ספירת היסוד. יש שם בעצם ספירת היסוד זה צ'קרת הבסיס פלוס צ'קרת המין, כתום ואדום, אוקיי? אז חיוניות, שמחת חיים, זה פותר את כל הבעיה, תשמרו על החיוניות, כל הדרכים, כל מה שאמרנו עד עכשיו נותן את החיוניות, את השמחת חיים, את השלווה, את הרוגע, הכל כשורה, הכל מתנהל, אפילו אני לא צריכה להתאמץ, הגוף שלי יודע מה לעשות. עכשיו הגוף שלי זה כל הגופים שלי, יש לי את הגוף הפיזי ויש לי את הגופים הרוחניים שזה ההילה שלי מסביב, השדה האנרגטי שלי, והכל בהרמוניה, הכל מתנהל כמו שצריך. אני חושבת טוב ואני גם מבצעת דברים פיזיים בצורה טובה והכל הרמוני, וזה מה שמרים אותנו למעלה. זה מה שמנקה אותנו, זה מה
זה מה שעושה אותנו הרמונים ומאוזנים. 9, ספורט. תודה ליתוש. היתוש שבא להגיד, תהיו חכמים, אל תיתנו לשום דבר להרגיז אתכם ותשמרו על השלווה. 9, ספורט. כנ"ל כמו בסעיף 8, זאת אומרת, הספורט מזיז אנרגיות, תנועה. זה יכול להיות אימון, פילאטיס, כושר, תתתה, זה יכול להיות ריקוד, זה יכול להיות גם מי שהיא עקרת בית, שהיא כל היום בבית, אז רגע. אז את פעילה, אוקיי? את הולכת, את מתכופפת, את עושה כביסה, את מנקה, את פעילה גם. אז זה גם חלק מהתנועה. זאת אומרת, צריך שתהיה תנועה ביום. לא כל היום לשבת על הספה, אוקיי? אבל תראי אם זה מספיק, כן? למשל מישהי שמנקה בתים, עוזרת ניקיון, כן? אז היא כל היום בתנועה, והיא עולה לכיסא, והיא מנקה למעלה, והיא מרימה את הידיים, והיא מתכופפת, והיא מסתובבת, אז זה גם תנועה, אוקיי? אז תעשו את השיקולים בעצמכם. ספורט זה מאוד מאוד חשוב, זה מזיז את האנרגיות בתוכנו, מסביבנו, זה מזרים את זרימת דם, זרימת חמצן, זה שומר לנו על החיוניות, על השמחת חיים, זה גורם לנו להיות פעילות, הרגשה של אני פעילה, אני עושה, אני מייצרת, שוב פעם אנדורפין או דופמין, אני התבלבלתי אולי פה, אבל שניהם הורמונים טובים שאנחנו רוצות, וזה ההורמונים של השלמת משימה, של אני פעילה, אני יוצרת, אני פרודקטיבית. 10, טבע, הכי חשוב, טבע. לתת לטבע לעשות את הקסם שלו עליי. לצאת לטבע, ליהנות מהאנרגיה הזו, שבעצם עובדת עם הגופים הרוחניים שלי, הגוף האתרי שלנו, הוא מקבל, הוא שואב את האנרגיה של הסביבה שבו הוא נמצא. הוא שואב את האנרגיה הזאת, והוא משווה את האנרגיה שלו לאנרגיה הזאת. זאת אומרת, היכן שתהיו, הגוף האתרי מקבל את האנרגיה הזו, והוא מפריש את מה שהוא לא צריך, כי הוא משווה אנרגיות. אז אם אתם בטבע, אז הגוף האתרי שלכם יקבל את האנרגיה של הטבע, של ההתחדשות, של הראשוניות, של הטבעיות, של בעצם המצב הראשוני שלי, שאני הגעתי לעולם, התאים בגוף שלנו, כשהגענו לעולם כתינוקות, הם השתנו. כי כל החסמים, זה בעצם תאים מחזיקים מידע, מחזיקים קידוש של DNA בתוך התא. וככל שאנחנו משתנות עם הזמן, צוברות כעסים, צוברות חסמים, או אפילו פתאום צוברות איזושהי השכלה, והולכות לכיוונים, לכל הכיוונים, ומה שהחיים מעבירים אותנו, התאים שלנו משתנים בהתאם, כי ה-DNA שלנו משתנה, והקידוד הוא בתוך התאים. אוקיי? והטבע כל הזמן גורם בעצם לתאים האלה, זאת אומרת דרך הגוף האתרי, הגוף האתרי משדר את זה לגוף הפיזי. ואז הגוף האתרי שלקח מהטבע את האנרגיה, הוא מכניס את זה לתאים, זאת אומרת הוא משווה צורה, התאים משווים צורה איתו. וככה הם משתנים ויש התחדשות. התחדשות התאים. רגע, למה זה עכשיו חשוב להגיד את זה? יש כאן שליטה עצמית שרוצה שליטה, צריך לדבר על שליטה. אז פה יש מסר שעובר עכשיו שבעצם שליטה. אנחנו נדבר על זה תכף. שליטה, וזה קשור לטבע. אז תכף אני אכנס לזה, כי אני רוצה לסיים קודם. תודה רבה. תודה לגוף שלי שמסמן לי. כי הוא עובד בהרמוניה עם שאר הגופים, בעיקר עם האסטרלי. עכשיו הוא קיבל מהאסטרלי את המידע והוא סימן לי. אוקיי? האסטרלי שלח מידע. הגוף האסטרלי שהוא מדבר איתנו עם בעיקר, כאילו הוא זה החלומות, זה הנשמה.
והמידע ירד לצ'קרת הכתר, וכל העבודה נעשתה בשאר הספירות שלי, מספירת הכתר, וחוכמה, בינה, דעת, והיא שידרה לגוף את מה שצריך לשדר, והגוף סימן לי בצורה פיזית, בעצם הרגשתי פה את הלחץ בסנטר, ופה אנחנו נדבר על שליטה. שליטה, וגם זה מדבר על צרכים, זאת אומרת הצרכים שלי. מה אני צריכה בחיים? האם אני דואגת לספק לעצמי את הצרכים האלה? וזה יתקשר לנו לטבע, אוקיי? תכף נדבר על זה. 11, יצירה, לעשות דברים משמחים לנפש. כמה נחמד שזה נפל על מספר 11, המספר הנשמתי הגבוה הזה, ההשגחה העליונה הזאת, הנשמה שלנו, 11, מלאך אחד, מספר 11, יצירה, לעשות דברים משמחים לנפש, ציור, ריקוד, בישול, כל הדברים האלה, לשמח את הנפש. 12, שמנים, כבר דיברנו, ופה רשמתי שמן הדרים, זה משהו שאני מאוד ממליצה עליו. שמן הדרים הוא ממריץ, הוא משמח, וזה מרים את המצב רוח, אוקיי? בעצם כשמריחים אותו, הגוף מייצר את ההורמונים של השמחה, ככה זה עובד. שמן לבנדר מרגיע, כשמריחים אותו, הגוף נרגע, בגלל ההורמונים שהוא מייצר, אוקיי? כי זה תדר שמכניסים לגוף, הריח הוא תדר ומכניסים את זה לגוף. שמן וניל הוא שמן יצרי, זה תשוקה, זה יצרים, ושמן וניל מדליק בנו את אש התשוקה. זה לא חייב להיות רק מיני, זה יכול להיות שפתאום יש לי כל מיני רעיונות יצירתיים ואני עושה כל מיני דברים שאני רוצה ליצור. 13, תבררו על שמנים ארומטיים וכאילו מה מתאים לכם, ויש כל מיני תערובות גם, תעשו את זה. זה יותר מומלץ מריחות סינתטיים, כאילו כימיים וכאלה. 13, חברה, society, social, כאילו. חברה חשובה מאוד, בגלל שיש כאן עבודה עם השתקפויות. זאת אומרת, כל בן אדם שנקרא בדרכי, שמגיע אליי, הוא בא לשקף למשהו. ובעצם היקום רוצה שאנחנו תמיד נמשיך את העבודה הזאת עם ההשתקפויות. תמיד נבין דברים. אולי דברים שאני צריכה לשנות, ואולי דברים שאני אומרת, וואלה, זה בדיוק מה שעבדתי עליו חודש שלם, וכן, הנה, אני כבר לא כזאת. ואז זה נותן את התחושה הזאת של שוב, השלמת משימה. אני לא כזאת, זהו, אני שיניתי את זה, ההשתקפות באה לסכם לי, סגרת מעגל. אז כל הזמן צריך להישאר, לא להתבודד, כי ההתבודדות הזאת מצד אחד, התבודדות היא טובה כי יש לנו את השקט הפנימי, אבל צריך לאזן. איזון זאת מילת הקסם, אוקיי? לא סתם אני עם הטבעת הזאת, ודיברתי בדיוק על האבן הזאת קודם. זה גם, הנה, איזון צ'קרת הלב, אוקיי? זה הצבע הזה, האבן והצבע והאבן, היום היא נקראת אבנטורין, באבני החושן היא נקראת ברקת, וזו האבן של שבט לוי, שמשם יצא הכהן הגדול. כמובן, זו האבן בעצם שהיא מאגדת את כל האבנים, כי היא עושה איזון לכל הצבעים, לכל שאר אבני החושן. אז זו אבן מאוד מומלצת, זה גם צבע של ריפוי, הירוק. למה? כי ריפוי, איזון זה ריפוי. אז חברה, עבודה עם השתקפויות, לאבד יחד עם ההשתקפויות האלה, איך אני מקשיבה, איך אני, כאילו כשמדברים איתי, אז מהי רמת ההקשבה שלי, איך אני מקשיבה בעצם, מה האינטראקציה, איך האינטראקציה שלי עם אחרים, מה אני לומדת מהם, איך אני מדברת איתם, איך אני מבטא את עצמי כשאני עונה להם, איך אני עונה להם, האם אני עומדת על שלי, האם אני מאוזנת בקבלה ונתינה, האם אני באמת שלי, כל הדברים האלה, האם אני בשמחה, האם אני מסתובבת עם אנשים שמשמחים אותי, ואם מגיעה השתקפות, איש, אישה, מישהו, בן אדם שמגיע, ואין לי שמחה שם, מה אני עושה? איך אני מתמודדת עם זה, איך אני מתנהלת עם זה? ככה נגיע לאהבה, אוקיי? אז התבודדות, כאילו לשים את עצמנו בהתבודדות מוחלטת, זה ממש ממש לא טוב, כי זה כמו לשים כלב בכלוב, ואז עם רצועה, ואז אחרי זה 20 שנה פתאום, אפילו שנה, מוציאים אותו החוצה, הוא רק נובח על כולם, ויכול לנשוך את כולם, והוא אגרסיבי, נכון? כי הוא לא למד איך להתמודד.
ופתאום יש לו תודה ליתוש, ופתאום יש לו, אז גם פה יש משהו, אוקיי? היתוש בא עכשיו, כאילו הוא אומר, כן, יש פה, כאילו יש לכם כנראה הרבה השתקפויות בחיים שמרגיזות אתכם, או יש שם קונטרדיקט כזה, קונטרה, במחשבות שלהם, בדעות שלהם, בהתנהגות שלהם, וזה לא מוצא חן בעיניכם, ואתם צריכים לדעת איך להתנהל עם זה. מה אני אומרת? איך אני מציבה גבול? איך אני עושה את זה בצורה שגם בעצם עובדת עם מידת החסד שלי? זאת אומרת, חסד, גבורה, תפארת. שוב פעם חזרנו ללב, תפארת. חסד, גבורה, תפארת. זה הכי, הכי, הכי חשוב. חסד זה נתינה, גבורה זה קבלה, תפארת זה לב. אוקיי? זה הכי חשוב. בכל איזון המידות זה הכל מסתכם פה. בעצם כל שאר המידות, כל שאר הספירות, המידות, הכל כדי להגיע לפה, לסנטר שלי, ללב, כדי להיות בלב. ואז אני באמת, אני עצמי. אוקיי, אני אקריא מהר שוב את 13. 13 זה גימטריה, 13 זה אהבה, אוקיי? חברה, אז עבודה עם השתקפויות, לאבד, תוך כדי האינטראקציה עם החברה, אני מאבדת מה אני, מי אני מוציאה, אני מכניסה, אני משליחה וכו' וכו'. יש גם תקשורת, לתת ולקבל, מחשבות, ידע, ביטוי הפנימיות שלי, איך אני עושה את זה, הרגשה של מסוגלות, כן, אני אותנטית, כן, אני יודעת כיצד לבטא את עצמי, כן, אני יודעת לעמוד על שלי, ואני יודעת איך לומר את זה בצורה שלא תפגע באף אחד, פשוט, אבל כן, להציב גבול וכן, להגיד כן, זה מה שהחלטתי וכך יהיה, כי זה העולם שלי וזה אני בוחרת. לאפשר ליקום להפתיע אותי, לשמח אותי, לשלוח אליי את ההשתקפויות. אוקיי? אני יוצאת החוצה, אני מאפשרת ליקום להתחיל לדבר איתי, אני מאפשרת את האינטראקציה כשאני יוצאת החוצה. להסכים לקבל מה שמגיע וליהנות מזה. ליהנות ממה שמגיע, לחוות את זה, לעבד את זה, להבין את זה, ליהנות מזה, לא להתלונן, ליהנות מזה ולהחליט מה אני עושה עם זה. אוקיי, זה נשאר, זה יוצא, מה אני עושה עם זה? נראה לי שסיימנו ב-13 מן הסתם. כן, זהו. בעצם עכשיו פה יש לי פענוח מפת הלידה שלי. זה מהלימודים שלי מזמן, הדף הזה. פענוח מפת הלידה שלי לפי הקבלה ולפי החיות הבריאה. מי שמעוניין בפענוח מפת לידה, לפי תאריך לידה, לפי אמא, אבא וכאלה, אז בעצם אני עושה את זה. אז תשאלו אותי על זה. ויש את זה גם באתר שלי. ויש גם פה, מה זה, פריסת מפת כיוונים אישית, באמצעות קלפי ריפוי. יש פה כל מיני דברים. בקיצור, נראה לי הכל באתר שלי פשוט. אין לי זמן להיכנס לזה. אין לי זמן לעשות סדר שם, אבל כן, הכל נמצא שם. אוקיי? זהו. עכשיו, דיברנו קודם על שליטה, ודיברנו על צרכים. אוקיי? ופה מה שקפץ לי, יש פה זה משפט. כרגע זה הקיים. זו הדירה שלך. אלה החיים שלך. זה הרכב שלך. זה הרבה סשנים שכתבתי פה עם כל מיני מתאמנות. כרגע זה הקיים. זו הדירה שלך, זה הרכב שלך, זאת העבודה שלך וכו' וכו'. תמצי את המקסימום מזה. אוקיי? מהעוקץ תוציאי דבש. תהי בשליטה עצמית, פחות בשליטה על המצב. זה מה שקיבלת? תשלטי בעצמך כדי להוציא את המקסימום מזה. ואז הצרכים שלך יענו. שחרור קושי רגשי ומחשבות פרסייט. פרסייט זה בעצם הטפיל, היתוש. היתוש זה משפחת הטפילים. ומעצם היותו טפיל, זאת אומרת, הוא נודניק, נכון? זה מרגיז. זה נקרא טפיל. אז הוא בא למסור לנו מסר, את הטפילים בחוכמה תתנהלי עם זה. אוקיי? זאת אומרת, אני המשכתי הלאה, אני לא שמתי את היתוש פה ואמרת, הוא הרגיז אותי קודם. הוא כבר לא פה.
הוא כבר לא פה, אז למה לסחוב את זה במחשבות שלי? אז פה זה בדיוק זה. שחרור קושי רגשי ומחשבות על טפילים, אוקיי? וזה ישוחרר על ידי התמקדות בטוב, התמקדות בקיים, וזה יעשה על ידי סדר וניקיון. תעשי סדר כדי שתוכלי להתמקד, להתפקס ואז להתמיד. וטוב, אני לא אמשיך פה לקרוא עוד עכשיו מזה, כי בעצם רציתי גם לקחת פה כמה קלפים, לראות מה עוד אולי נדבר ככה בקצרה, כי יש לי פה משהו לעשות. בכלל לא תכננתי, אבל כאילו, אמרתי לכם, זה כזה, הכל אצלי כזה... טוב, פתאום יש לי איזה רעיון שנכנס לראש, תעשי את זה עכשיו. הנה, יש לי לך טלפון מטפיל. אני לא עונה, אני לא מתייחסת, ואני ממשיכה במה שרציתי לעשות, וזה ממשיך שם, בסדר, אני לא עכשיו כזה, עוד פעם זה, עוד פעם זה, לא. טוב, אז עכשיו נוציא 10 מחיות הבריאה, תודה רבה להשם, תודה רבה. נעשה הגנות, קריאה קולקטיבית, מימיני המלאך מיכאל, משמאלי המלאך גבריאל, מלפני המלאך אוריאל, מאחורי המלאך רפאל, מעל ראשי שכינת האל ומתחתיי עם האדמה, ואני מוגנת בכדור של אור אלוקי, לי ולכל הקולקטיב שצופה בפריסה הזו, ואנחנו מבקשים רק מסרים מעצימים. תודה לך השם, ולהרחיק הפרעות, במיוחד הפרעות, טפילים וכו'. אז בואו נראה מה המסר שרוצה לעבור אליכם. הנשר. The eye of... לא, זה לא זה. איך השיר על האיגל? The eye of the... לא. אוקיי, איגל, מאסטרי, למסתר, למקצע. זאת אומרת, אוקיי, בואי תהיי מאסטרי בחיים שלך. אז דיברנו על הדרכים להעלאת השמחה, אוקיי? לעקוף את תת המודע. בעצם שתת המודע יהיה במוד של שמחה. אנחנו רוצים שתת המודע תמיד יהיה במיינדסט טוב. ואז, ברגע שאני מתמידה ועושה את הדברים כמו שצריך, אני יודעת, אני קמה בבוקר, אני שותה יש לי את החליטה הזו שבחרתי מבין כל החליטות שלי, שנותנת לי כך וכך וכך, אני כבר מכניסה מזון בריא לגוף שלי, אני עושה את ההתאמנות, אני מתלבשת, אני דואגת לנשק את הילדים, אני דואגת לדבר מילים טובות, אני דואגת להיות בשמחה, אני דואגת לשים מוזיקה, אני דואגת שהבית יהיה מסודר, אני דואגת להכין ארוחת צהריים מראש וכו' וכו'. ואז בעצם כשאני עושה את זה, אני מייצרת הרגלים. הפעולות האלה, אני מייצרת הרגלים, וזה נכנס לתת המודע, זה דפוסים שתת המודע מקבל אותם, לומד אותם, וזהו, וככה זה נשאר. וזה מה שנקרא מאסטרי. אני ממסתרת את המיינדסט שלי. יש לי בתת המודע מידע מסוים, אני יודעת ככה הכי טוב לי להתנהל. אני גם מבצעת את זה, אני גם מיישמת את זה, וככל שאני מיישמת את זה, אני נהיית מאסטר. כי בעצם הגוף שלי כבר מתחיל לעבוד באופן אוטומטי בשבילי. הגוף שלי כבר מזכיר לי, הכל כבר כל כך ברור שאני קם בבוקר, ואני עושה ככה, ואז ככה, ואז ככה, והכל כזה קורה, והגוף מאוזן, ואני מושכת עוד שפע ועוד שפע, כי הגוף שלי בשפע. כל הגופים, יש הרמוניה ויש שפע. אתם במסע רוחני מעל ביונד, לא, איך להגיד את זה? אתם במסע רוחני גבוה, זאת אומרת, אתם beyond the sky, מעל השמיים, מעל העננים, אתם ברוחניות גבוהה מאוד. Let go of the past, שזה מה שאמרנו, לשחרר רגשות קשים שתקועים אולי באיברים, כי בעבר קרה כך וכך, צריך לשחרר את זה, לא להתעסק עם טפילים, כי טפילים זה התפקיד שלהם, לבוא ולהתאפל, כי זה חלק מהמסע, אוקיי? התפקיד שלכם זה להסיר את הטפילים מהדרך, וכל פעם לפנות את הדרך. אפשר לעשות דמיון של, אתם רואים את השביל הזה שלכם, שבסוף יש את האור, את מה שאתם רוצים, ויש כל מיני, כל מיני אנשים על השביל הזה, וזה מפריע. אפשר לעשות ככה ממש דמיון, אתם מכניסים את הידיים ועושים כולם הולכים הצידה והשביל פנוי. ואף אחד לא יעלה בחזרה על השביל הזה. כאילו, הדמיון מייצר לנו את זה, תת המודע
לוקח את זה מהדמיון, וככל שתעשו את זה, הוא מבין את זה, הוא אומר כן, זהו, זו המציאות שלה, זה ככה. Let go of the past and soar, כאילו תפרסי כנף, תעלי למעלה, תעופי למעלה, לנסוק. You are guided by the winds of spirit, את מונחה ומוגנת ומובלת על ידי המדריכים שלך, על ידי הרוח, על ידי הרוח בעצם שלך, זאת אומרת על ידי המלאכים, על ידי המדריכים, על ידי בורא עולם כמובן, שהוא מנצח על הכל, וזה בעקבות הרוח שלך, הגופים הרוחניים שלך, שכשהם מאוזנים, אז ההרמוניה טובה יותר עם המדריכים, ואז המדריכים פשוט נמשכים לגופים האלה. הם לא יכולים לצאת, הם בתוך התדר שלך כל הזמן. המדריכים הרוחניים שלך, יש לך שמירה והגנה כל הזמן, וכל הזמן הם אומרים לך, לא, לשם, לא, תעשי את זה, תעשי את זה, זה כל הזמן קורה, כי את ברטט, באותו רטט שלהם, וזה מושך אותם, אין להם ברירה, הם חייבים להיות פה. הם כבר לא למעלה, הם כבר פה. בתוכך, באור שלך, מסביבך, בעילה שלך. אוקיי? וכל הזמן איתך. אז תמיד את מודרכת, את יכולה לדבר איתם, את יכולה לבקש עצה, את יכולה כל הזמן, כאילו, כל הזמן תתחברי לעצמך. אבל כל הזמן גם לשמור על האיזון, כדי שבאופן אוטומטי כל זה יקרה. כי זו המטרה, שבאופן אוטומטי כל זה יקרה. להביא את עצמנו שזו שגרת החיים. אוקיי? להתחבר לדרך. להתחבר לדרך. יש פה עכשיו כבר 2 סבובים, כי כשהיה אחד לא הבנתי, לא התייחסתי אליו, אז זה בא עוד אחד. הזבוב אומר לנו, תתחברו לדרך, תהנו מהדרך, תהנו מהמסע, תתחברו לדרך, לא להיות במרמור, לא להתלונן, לא לומר למה זה מגיע לי, להבין שההשתקפויות זה הכרחי, להבין שככה אני אלמד, וברגע שאני אלמד, זהו, זה ילך, זה ייעלם, להתמיר כל הזמן את האנרגיה לאהבה, להתחבר לדרך, תראו איך הזבובים הלכו, להתחבר לדרך, להתחבר למסע, תשלימו עם זה ותסיימו עם זה, ואז תוכלו לפרוס כנף ופשוט לעלות. Your wisdom inspires the world. החוכמה העמוקה שלכם נותנת השראה לעולם. אוקיי? אז תמיד צריך לזכור את זה גם, כי זה פשוט ככל שתהיו מחוברים לחוכמה העמוקה הזו שלכם, שבעצם נולדתם איתה, גדלתם איתה, מגיעה מכל הגלגולים הקודמים שלכם וכולי, החוכמה הזו מתפרצת החוצה. ברגע שאתם מתחברים אליה, אתם מגדילים אותה עוד, יודעים עוד, נפתח לכם עוד, נפתח לכם עוד, וככל שנפתח לכם עוד, זה פשוט יוצא החוצה, כי עם האנרגיה שלנו. השדה האנרגטי שלנו מכיל חלקיקי אור, שנקראים פוטונים, שהם נמצאים בתאים, DNA, אטומים וכולי. בואו נלך לפוטונים, שזה כבר היחידה, החלקיק אור הזה, שהוא, התפקיד שלו זה רק לחפש עוד מישהו דומה לו, ללכת, להפיץ, להידבק, להשתכפל, להפיץ. אז כאילו ככל שתמלאו את עצמכם בזה, הפוטונים שלכם כבר יוצאים החוצה ומפיצים את הטוב הזה, וגם דומה מושך דומה, זאת אומרת לא רק הם הולכים לדומה שלהם ושם הם עושים עבודה, קשר דם זה הראשון, אלא גם הם מושכים אליכם את הדומים לכם, ואז החוויות שמגיעות אליכם, ההשתקפויות, לאט לאט יותר הרמוניות, יותר משמחות, יותר מרגישות נינוחות, כי זה דומה יותר לכם. אוקיי, אז זה הקלף, אוקיי, זה הציור. ותודה רבה, ועכשיו בואו ניקח קצת זמן, וניקח פה עוד 3 קלפים, ונדבר עליהם קצת. מה המסר שרוצה לעבור? תודה להשם. shadow, זה בעצם, shadow זה החסמים, זה בעצם, יש בתוכנו צל ואור, בכל אחד. מלאך ושד. וזה בעצם צדדים שונים של תודעה, אוקיי? זה עולמות שונים. אנחנו בוחרים באיזה עולם להיות, באיזה צד להיות, אוקיי? ברגע שתפצחו את הקוד, מה שנקרא, זאת אומרת, ברגע שתבינו איך
לחיות בשני העולמות, בלי בעיה. זאת אומרת, איך גם לאמץ את הצל שלי, את החושך, את החסמים שלי, לאמץ. מה זה לאמץ? לא לפחד מהם. אני יודעת להתמודד איתם. אז אם פיצחתי פה איזה חסם, אני לא מפחדת שהוא יחזור, כי אני יודע להתמודד איתו. הוא גם לא יחזור, כי מרוב שהתדר שלי הוא כבר באדר סייד, הוא כבר בצד השני של האור, של המלאך, אין לו מה לחזור, כי דומה מושך דומה. זה כבר מגנט הפוך, הוא כבר... אבל אני גם לא מפחד, כי אני קו-אקזיסט, אני יודעת להתמודד עם שני הצדדים, אוקיי? עכשיו יש לנו רוורסייד, בואו נראה מה אומרים לנו פה על זה. letting go, אוקיי. אוקיי. אז מי שמרגישה שהמציאות החדשה שלה ממש כאן, והיא כאילו אומרת, די, אני לא מרגישה קשורה. אני לא מרגישה לחיים האלה, כאילו, הפיזיים. אני לא מרגישה קשורה, אני לא מוצאת את עצמי פה, אני מרגישה שיש הרבה יותר שאני צריכה לקבל ולהיות באיזה מקום אחר לגמרי, וזה לא אני, זה לא התודעה שלי. זאת אומרת, הפיזי והרוחני, הם לא נפגשו, הם לא באיזון, הם לא בהרמוניה. אז למה זה קורה? כי אתם לא באותו רטט. זאת אומרת, בתודעה אתם כבר ב-other side, אתם בעולם שאתם רציתם ליצור לעצמכם, אתם בתודעה, אתם שם. אבל יש עדיין משהו, דבר אחד בעולם פה הפיזי, מהמציאות הקודמת שלכם, מהעבר שלכם, והעבר זה יכול להיות גם מה שקרה עד לפני רגע, אוקיי? זאת אומרת, יש דבר אחד אחרון שאתם צריכים לשחרר אותו. ובעצם, למה הוא לא משתחרר? וזה מה שלא נותן לכם. רגע. טוב. הילדים שלי נוגעים לי במחשב, יש לי פה עוגיות. למה אתם לא מצליחים לעבור לצד השני? מה זה הצד השני? זה תודעתי, נכון? אז אם התודעה שלך, בתודעה שלך את רואה את עצמך כבר בבית כזה, עם גבר כזה, עם עבודה כזאת, וכו' וכו'. למה את עדיין לא שם? זה ברגע שבתודעתי תהיי שם, אבל גם ב100%. כי עדיין יש משהו אחד שתודעתית את פה. את פה. זאת אומרת, תודעתית, את חושבת על הדבר הזה באותה חשיבה, באותו מיינדסט של מה שהיה עד כה. ואת צריכה לשחרר את זה, וכאילו לומר, זהו, זה בידי השם. אני לא רוצה להילחם בזה, אני לא רוצה לנסות לשנות את זה, אני לא רוצה חלק בזה. וזה בעצם מה שדיברנו גם, לתת לעבר ללכת, אוקיי? לשחרר. ואז יצא לנו כאן את הקלף הזה, כאילו של ה-letting go, release, לשחרר את זה, give up, לוותר, זאת אומרת, זה לא ישתנה, אוקיי? אם זה גבר מסוים שאמרת, עוד קצת, זה לא ישתנה, אוקיי? הוא בצד השני, הוא לא בצד שלך שאת צריכה להיות אליו, את צריכה להגיע לצד אחר. זאת אומרת, מבחינה תודעתית, או מי דיברה איתי אתמול, דיברנו על גליץ'. מה זה גליץ'? גליץ' זה כשאת בתודעה מסוימת של העתיד שלך כביכול, של הגרסה הטובה ביותר שלך. אז ברטטים, את שם. הרטט גבוה, הרטט מותאם לתודעה החדשה, לחיים החדשים. אבל כאילו הגוף הפיזי עדיין פה, והגליץ' בעצם, מה זה הגליץ' הזה? זה בעצם, יש תוכנית אלוקית, והתוכנית האלוקית אומרת, אוקיי, ברגע שהיא תהיה ברטט מסוים, אז אני מתחיל להעביר אותה למציאות הזאת מבחינה פיזית. זאת אומרת, הגוף מתחיל להשתנות, החיים מתחילים להשתנות, השפע שמתמגנט מתחיל להשתנות, הכל מתחיל להיות מותאם לאותו הרטט. אז פתאום את עוברת דירה, פתאום יש לך דברים משתנים לתוך המציאות החדשה שאת רוצה. אבל מה קורה שאת ברטט גבוה ומהיר מאוד של המציאות החדשה, אבל הגוף עדיין לא התפרק במלואו, עדיין השפע מתמגנט לאט לאט, כי זאת אומרת, זה לא באותו, זה הגליץ' בעצם, כי הפיזי פה, ויש פה בלבול, יש פה אשליה, יש פה משהו שאתם עדיין נאחזים בו, זה אשליה.
אוקיי? זה אשליה, זה מה שמנסה להחזיק אתכם פה, בצד הזה. אז אם זה גבר, אז הוא לא באותו רטט שלך, הוא לא באותו תדר שלך, וזה גם לא ישתנה. אם זה משהו שאת נלחמת עליו, זה משהו שאת נלחמת עליו. כאילו, את אומרת, אני רוצה שזה יהיה אחרת. כאילו, את רוצה לשנות את העולם באיזה משהו, גם. ואת רוצה שזה יהיה אחרת, אבל אומרים לך, לא, זהו, זה לא יהיה אחרת. פשוט תקחי את עצמך ולכי משם. כאילו, תוותרי, מה זאת אומרת? הרי, ואם את אומרת, אוקיי, אבל אני לא יודעת איך ללכת משם, אני לא יודעת מה לעשות. אז השם אומר, זהו, תשאירי את עצמך בידי היקום, בידיים שלי. זאת אומרת, תודעתית תוותרי, תודעתית תביני שזו אשליה, שזה רק בא לבלבל אותך כדי שברגע כל עוד תתעסקי בזה, אמרנו, אם ניתן יחס לדבר מסוים, האנרגיה הזאת תמשיך לנהל אותנו, להישאר, להציק לנו. זה הטפילים, אוקיי? אלה הטפילים, תראו איך הכל מדויק. כל מה שאמרתי וכל הדברים שאמרתי, זה אנחנו נדבר על זה. אלה הטפילים שבעצם רוצים להשאיר אתכם פה, במציאות הזאת. שלא תתקדמו הלאה. אז זה כל מיני בעיות בחיים שכביכול אומרים לך, בואי תפתרי, בואי נדבר, בואי נעשה. ואת רוצה לעשות טוב בעולם, את רוצה לשנות, את רוצה לעשות שינוי. אז את ממשיכה להתעסק בזה, כאילו לנסות לשנות מישהו, משהו, אנשים מסוימים, אולי משהו בחברה, בממשלה, במדינה, במערכת. את מנסה לשנות את זה על ידי זה שאת רוצה שוב להיפגש, את רוצה שוב, את אומרת כן בואו ניפגש, בואו נדסקס, לא, אני רוצה להגיד מה אני רוצה שתעשו ככה וככה. לא להתעסק בזה. זה הבלבול, זה אשליה. זה עכשיו האישור שלכם שהדבר הזה הוא אשליה כדי להשאיר אתכם פה. זאת אומרת, ברגע שאת אומרת אני בידי בורא עולם, אני משחררת את כל היחס שלי לדבר הזה. מה שצריך לקרות יקרה. לדוגמה, הילדים שלי הולכים לבית ספר, הרבה דברים שהם לא מוצאים חן בעיניי, ואני הייתה תקופה, זאת אומרת, עד עכשיו, עד לא מזמן, כל הזמן הייתי נלחמת עם זה. מה זה כל הזמן רציתי לשנות את זה. אז דיברתי עם המורה, ואז דיברתי עם המנהלת, ואז דיברתי עם הסייעת, וכל הזמן ביררתי ובדקתי, וידעתי גם שיש לי את הכוח לשנות את זה. זאת אומרת, אני יודעת איך לשנות את זה, ואני רוצה לעשות טוב למען לא רק לילדים שלי, לכל הילדים. אתם יודעים, לכל מערכת החינוך, לשנות את זה. לעשות דברים. אבל מתישהו גם הבנתי, התחלתי להרגיש ולהבין, זה לא ישתנה. זה ככה, זה לא ישתנה. יש את מערכת החינוך, משרד החינוך, שקובע סטנדרטים מסוימים, ככה המורה צריכה לדבר, ככה צריך להתנהל, זה הבית ספר. אוקיי, ביקשתי להעביר את הילדים בית ספר. הם לא הסכימו, רצו לדבר, לחקור, לבדוק. זה נמשך חודש שלם. אחרי חודש שלם שהבנתי שהם רוצים עוד פגישה ועוד פגישה, וראיתי, אוקיי, שום דבר לא יצא מזה. כי לא משנה, הגעתי עד הפיקוח הגבוה ביותר של משרד החינוך, לא משנה, דברים לא משתנים. כי זו הדרך, take it or leave it. אז אמרתי, אוקיי, אני לא רוצה להתעסק בזה, כי הבנתי שזה רק הסחת דעת, ואין לי מה לחפש שם יותר, ואני במלג, כאילו, עכשיו, הילדים שלי שם, נכון? זאת אומרת, זה לא עכשיו קחי את עצמך תלכי. הילדים שלי שם, הילדים שלי בבית ספר, והם צריכים בית ספר, נכון? הם צריכים כאילו מסגרת, ואני צריכה שהם יהיו במסגרת וכו' וכו'. אז מה עושים? לא מתייחסים. זהו, פשוט מאוד אמרנו, מה שלא ניתן לו יחס, נעלם. מסתדר מעצמו, אוקיי? זאת אומרת, אני כל הזמן רק בקשר עם הילדים שלי, אני גם אותם מלמדת. לא לתת יחס למי שהוא טפיל. לא לתת יחס למי עכשיו, נטפלו לילדים שלי. גם ילדים, גם מורים, כאילו, זה היה ברור גם שזה יצר הרע שניסה לבלבל אותי כל כך, ולגנוב לי את תשומת לב, אוקיי? ברגע שאמרתי, לא,
לא רוצה להתעסק עם זה, זה יתחיל לרדת ולהיעלם. אבל הנה עכשיו כאילו, ומנסים אותה, אני פשוט לא מתייחסת, אני לא עונה, אני לא מסכימה להיפגש, אני גם לא עונה לטלפונים, אני כאילו, והילדים שלי, אני יודעת שהילדים שלי הם ההשתקפות שלי. אם בי לא יהיה פחד, בהם לא יהיה פחד. אם אני לא אתן תשומת לב לטפילים, הם לא ייתנו תשומת לב לטפילים. אם אני אהיה ברטט מסוים, הם יקבלו את הרטט המסוים, כי הם השתקפות שלי, ואמרתי, קשר דם זה הראשון. אז אני, כל עוד אני לא נותנת יחס לדברים האלה, ואני מבחינתי מלמדת בעצמי את הילדים שלי דברים, מוודא שהם ידעו מה שהם צריכים לדעת, מוודא שמתייחסים אליהם כמו שצריך בבית ספר, כאילו יש גבול, אם יש משהו שאני ממש צריכה להתייחס אליו, אז כן, אני אתייחס, אני אתקשר לאמא, אני אעשה מה שצריך לעשות, אבל לא בהגזמה, זאת אומרת, בעצם זה כמו שהשם אומר, אתם צריכים לעשות רק השתדלות, אבל אתם צריכים לשים את כל מבטחכם בי. אז כל בוקר אני גם עושה להם הגנות, שולחת אותם, דואגת, הוצאתי אותם מהצהרון, זאת אומרת רק שמתי אותם כמה שעות בסיסיות, ואני איתם אחר הצהריים, אני מלמדת אותם דברים שאני חושבת שהם יותר נחוצים לחיים האלה, וכו' וכו'. אז בעצם זה להרפות, זה לשים את עצמי ביד השם ולהגיד אוקיי, מה שיהיה, וברגע שאני לא אתן יחס, אז דברים פשוט מתחילים לקרות, והיקום פשוט מתחיל להביא כל מיני הזדמנויות שיותר תואמות את התדר, אוקיי? את הרטט שלך. עכשיו, בנוסף, לגבי הקונפיוז, הבלבול הזה, העניין הזה שלכם, אז יש לנו פה משהו שהוא בלבול, ויש לנו משהו שאומרים, הבלבול הזה הוא רק אשליה, וזה גם משהו שהוא לא נודע, יש לך הרבה שאלות לגבי זה, את מנסה לפתור את הפאזל שם, את מנסה לחקור את זה ולהבין, ואולי גם את קצת חשה שזה התפקיד שלך לחקור ולהבין, כי את יכולה לעשות שינוי, שזה מה שאני חשתי בהתחלה, אבל כבר אמרתי, סבבה, אני מבינה את זה, אבל אני רואה שכאילו כבר אין לי מה להתאמץ פה, למה? כי יש לי דברים אחרים חשובים יותר, ואותם עליהם אני אתמקד. אם לא היה לי באמת מה לעשות, הייתי מגיעה כאילו עד איפה שצריך להגיע, ועושה מה שצריך לעשות. אבל כנראה שזה גם לא התפקיד שלי, כי הנשמה שלי סימנה לי. איך היא סימנה לי? היא סימנה לי ככה. היא נתנה לי להרגיש ככה. כל שיחת טלפון עם הבית ספר, כל הילדים שלי, איך שהם הרגישו, הם חוזרים ומספרים לי, עשו לי ככה ועשו לי ככה. כל זה, כל השברון לב הזה, כל המין עצבות והרגשה של חוסר אונים כזה, הרגשה של כאילו די, מה זה הבית ספר הזה, מה הם עושים שם, מה הם לומדים שם, הילדים חוזרים, מקללים, השם ישמור, איזה שפה, איזה דיבור, איזה עניינים, וכל זה גרם לי להרגיש חסרת אונים בנוגע לזה, זאת אומרת, כי מצד אחד הילדים חייבים את המסגרת, אני צריכה שהם יהיו בבית ספר, אוקיי? אני צריכה את השקט שלי מצד אחד, אין מה לעשות, ואז צמצמתי את זה למינימום, שזה בלי צהרון, זאת אומרת, ואז באחת אני כבר אוספת אותם, אז יש לי את כמה שעות של הבוקר, ולכן אני חייבת להתמיד בלוז שלי, כי זה כולה 4 שעות של שקט, ואני מזכירה שאני חד-הורית, ולבד אני צריכה להיות איתם כל היום וכל הלילה, כן? אז כאילו זה ממש דורש המון התמדה עם הדברים שלי והעניינים שלי, אז זה, וגם, זהו, אז הם חייבים להיות שם, אז הם יהיו שם, הם צריכים גם ללמוד, לקרוא, לכתוב, חשבון, רק הדברים החשובים, והילדים שלי יודעים את זה, שלא אכפת לי, כאילו ברגע הם לא הקשיבו בשיעור מולדת, אמרתי למורה, זה לא מעניין אותי, אני לא צריכה שהם ילמדו את זה. אני צריכה שהילד שלי ירגיש טוב, שהילד שלי לא יפחד להגיע לבית ספר, שהילד שלי לא יגיד לי, אמא רע לי שם. זה מה שאת צריכה לדאוג לו גם כמורה. ברגע שראיתי שאין לי מי לדבר, אמרתי זהו, אני מניחה את זה. כי השם מסמן, הוא מסמן לנו, אין לך מי לדבר. אין לך מה להיכנס עכשיו לכעס, או לכל מיני עניינים. לא, אין לי מי לדבר. זהו, עזבי, תשאירי את זה לי. יש לי תוכנית. את יודעת, יש לי תוכנית, אז תשאירי את זה לי. אוקיי, אז בואו נראה מה עוד צריך לעבור פה. מה הקשר לזה?
בואו נראה מה הקשר לזה. תכף אני אקח על זה. אוקיי, מה שפה השם אומר זה שוב, הם טפילים. אוקיי, כל העניין הזה זה טפילים. טפילים. זאת אומרת שמצד אחד, אוקיי, קיבלתי פה שני דברים. מצד אחד, נניח מה שקורה לי עם הבית ספר, אז אם יש לך משהו דומה, שזה יכול להיות עם העירייה, עם כל דבר, אז בעצם כל זה קורה רק בגלל שהיצר הרע רוצה להתאפל אליכם, לשגע אתכם, לגזול לכם את הזמן, לשים את התודעה שלכם במקום שהוא לא נכון, וגם עוקבים אחריכם, זאת אומרת לומדים אתכם, אוקיי, איך היא מגיבה, מה היא אומרת, איך היא חושבת, וכאלה דברים. אז כאילו אל תיתנו לזה תשומת לב, אוקיי? כי זה סתם משחק, אוקיי? ועכשיו אני אמשיך בכיוון הזה רגע. רוצים לקחת את תשומת הלב שלכם לשם, לטפיל, לבעיה הזו, שבעצם זה סתם אשליה. ולמה רוצים? יצר הרע רוצה לעשות את זה, כי הוא רוצה שתשומת הלב לא תהיה פה עם הטדיבר, שבעצם הטדיבר שהוא הבחור, הוא הגבר שמעוניין בך, והוא הגבר שרוצה להגיע אלייך. וכל עוד את לא תהיי עם תשומת לב על זה, ואת לא תשמרי על התדר, לא תהיי באותו תדר כמוהו, באותו רטט של, אוקיי, אני רוצה שתגיד, לא תחשבי, הנה, הוא מגיע אליי, הנה, לא תדמייני את זה, לא תהיי שם, כי את תהיי בכעס, את תהיי בעצבות, הוא לא בכעס ובעצבות, הוא רגוע, הוא ברוגע, הוא יודע שהוא כבר מעוניין בך, הוא יודע שהוא בחר נכון, הוא יודע שהוא רוצה לבוא, לדבר איתך, ברגע שאת לא תהיי בתדר הזה, את לא באותו רטט שלו, את דוחה את המתנה הזאת. וזה התוכנית של היצר הרע, בעצם להשאיר אותך פה, אוקיי? שכל הזמן תהיה עסוקה עם שטויות. אז תתרחקו מזה. זה דבר אחד. ודבר שני, מדובר פה גם יש כאן מישהי או כמה, שבעצם הטפיל הוא הטדיבר. זאת אומרת שיש מישהו בחיים שלך שהוא לא בשבילך. אבל את עדיין תקועה בעבר, ואת תקועה עליו. ואת כל היום כאילו קוראת ההודעות שלכם, ועדיין חושבת עליו, ועדיין בציפייה שזה יקרה. אבל את רואה שזה לא מתקדם, ואיך את יודעת שזה לא לך? אם את מרגישה ככה, אוקיי? אם יש בלבול, אם את לא יודעת הרבה דברים, כי הוא לא מספר לך הרבה דברים ויש בלבול, ואת לא יודעת, אז כאילו הוא אומר, די, אל תחקרי בעניין, אל תנסי לפתור את התעלומה הזאת. כי אם יש בלבול, אז הוא לא בשבילך, אוקיי? שימו לב לזכור, מה שמבלבל, מה שלא הרמוני, להתרחק. זה הסיכום של כל העניין הזה. מה שלא הרמוני ומבלבל, לא לתת לזה יחס. אוקיי? אז פה מדובר בגבר, ובעצם את צריכה to cool down. זאת אומרת, את צריכה, זהו, תשחררי את זה. תשחררי את זה, תפסיקי להסתכל על ההודעות, תפסיקי להסתכל על התמונות. לא נורא אם חשבת עליו פה או שם, אם פתאום את אומרת, אוקיי, יכול להיות שזה הוא, או יכול להיות שזה הוא. אני פתוחה, תהי פתוחה, סבבה. לא אומרים לך תשללי אותו לגמרי, אבל תשחררי, לא להסתכל על ההודעות כל הזמן, לא להגיד מתי הוא בא, לא לחכות לו, כאילו בקטע של, מתי זה יקרה, ולהיכנס לעצבות כזאת. לא להסתכל על ההודעות ולהיזכר בכל מיני דברים שמכניסים אותך גם לעצבות כזאת ובלבול. לא להיות בבלבול גם, זאת אומרת, אם את מרגישה שהוא מסתיר ממך דברים, אם את מרגישה שהוא תעלומה בפני עצמה, כולנו מרגישות את זה על הגברים, תעלומה בפני עצמה. אם את מרגישה שאת צריכה לחקור כדי לדעת יותר, אם את מרגישה, וואי, אני לא בטוחה, רגע, הוא ככה, לא, הוא ככה, מרגיש לי פתאום ככה, מרגיש לי ככה, הוא עשה את זה, הוא לא עשה את זה. לא להיות שם. זאת האשליה, אוקיי? זה לא אומר שאת לא תהיי עם הטדיבר הזה, אבל כל עוד את לא משחררת, את לא יכולה לקפוץ למציאות החדשה שלך, כי הבלבול הזה, זה התדר של הנמוך שתופס אותך.
זאת אומרת, יש כאן בלבול, יש כאן אשליה, יש כאן לא נודע, וזה משאיר אותך בבור. צריך להוציא את הרגל מהאדמה. צריך להוציא את הרגל מהאדמה, כי הרגל שלך בתוך האדמה, והרגל שלך צריכה להיות מעל האדמה. ספירת המלכות, מעל האדמה. לא מתחת לאדמה. מתחת לאדמה זה עולם תחתון. זה הלא נודע, זה הבלבול, זו האשליה וכו' וכו'. ואל תנסי לפתור את התעלומה הזאת עם הגבר הזה. פשוט תניחי לזה, אוקיי? תתרכזי במציאות החדשה שלך. לאן אני רוצה להגיע? מה אני רוצה לקבל? וגם לא יותר מדי מה עליי לעשות ואיך עליי לקבל את זה. לא, לא, לא. פשוט תהיו שם. תהיו שם קצת. תהיו שם קצת. כי אם הקריאה הזאת מדברת עליכם, אז אתם כבר מאוד גבוהות. זה כבר הסרטון יגיע למי שמאוד גבוהה. את לא צריכה יותר מדי כבר לעשות כלום. כלום בעצם. מלבד פה, במחשבה. הנה, כי את כמו הנץ, את כבר למעלה. את כבר מעל העננים. אוקיי? אז הכל תודעתי. בתודעה, צאי משם. זהו. התכוונתי לעשות פריסה קצרה. יש לי תכף מישהי. 2 קלפים אחרונים. הנה, אחרי שתצאי מזה תודעתית, תרפי, תשחררי, תתני לבורא עולם לעשות את העבודה, יגיע אלייך מישהו, אולי זה הוא ששחררת, אולי זה אחד אחר, הוא יגיע אלייך וירצה להיפגש איתך ולדבר איתך ולהסביר כל מיני עניינים, אוקיי? ולהסביר את השקרים, להסביר בעצם את כל השקרים שהיו במערכת היחסים הזאת, או בעצם עם הקשר הזה איתו, זה שבא יבוא להזמין אותך לדייט, לדבר איתך, הוא ירצה להיפגש איתך, והוא רוצה לדבר איתך כדי להסביר לך על שקרים מסוימים, בעצם לעשות לך סדר בכל המחשבות האלה, ברעל, כי היה המון רעל, הייתה המון רעילות שם, אז יכול להיות שמדובר באותו אחד שהוא הטדי בר, כי בעצם אמרנו שהוא תעלומה, אז זה יכול להתקשר, ובעצם את צריכה להוציא את הרעל הזה, כי כאילו יש פה שקרים. זאת אומרת, יכול להיות שאת חושבת עליו דברים שהם לא נכונים, שבעצם אלה השקרים שאנשים גרמו לך לחשוב עליו, כדי שתהיי תקועה בכל מיני שטויות, כדי שהוא לא יוכל להגיע אלייך וכו' וכו'. ובעצם הוא יגיע אחרי שתרפי, ותפסיקי לנסות לפענח אותו, ותהיי רק בשלך, את תוכלי לשחרר את זה, הרגע שלך תצא מהאדמה כאילו, ואת תוכלי לפרוס כנף ולעוף כמו הנץ. כי כרגע הרגע שלך תקועה באדמה, והעולם התחתון תופס אותך על ידי זה, שאת מנסה לפתור את הפאזל הזה, ואת עדיין שם, את עדיין בתוך הבלבול הזה. והקלף הזה אומר, בעצם אני באה לחשוף את השקרים, לספר על הרעל הזה שתפס אותך ובעצם מהו, והרעל הזה זה הרעל שהיה בינינו. אז מרגיש לי מאוד שכאילו את חושבת עליו המון דברים שהם לא נכונים בכלל, בגלל זה גם השם מבקש, צאי מהבלבול, אל תנסי לפתור את זה, אוקיי? יש פה תוכנית אלוקית, ואת לא אני. אוקיי? אל תנסי לפתור, את לא אני, את לא הוא, כאילו. אז אל תנסי לפתור את זה, כי אני יודע הכל. אני רואה את הכל. אני יודע איך להביא אותך לשם. תרפי, תוציאי את הרגל הזאת, כדי שתהיי 100% ברטט של המציאות החדשה שלך. הוא מחכה לך שם, במציאות החדשה. הוא לא יכול להגיע לפה. וכשתיפגשו, יש כאן פרטליטי, נחש, מסמל שפע, פוריות, בעצם להוציא פירות, ליצור, אוקיי? אז זה נחש, שמסמל גם שפע וגם נחשיות, כן? אבל זה הקלף של הנחש שמסמל את הפרטליטי, ואז בעצם הקשר ביניכם יהיה פורה ומשגשג, ולא רק הקשר ביניכם, אלא גם בכלל החיים שלך, התודעה שלך וכו' וכו'. אז זאת הייתה פריסה מהממת שלא ציפיתי לה בכלל, וכן, איזה כיף, ממש כיף. תודה רבה. לפריסה אישית, תשלחו לי בבקשה וואטסאפ, לא להתקשר. תשלחו לי וואטסאפ ואני אחזור עליכם. אני מציעה 2 פריסות, פריסה של שעה שהיא מורחבת, ופריסה שהיא SOS, שזה נקרא שאלה בקטנה, שאני עונה רק על שאלה אחת.
וזה לא בפגישה ככה, אלא זה בוואטסאפ, כאילו, אז תדברו איתי על זה גם. אני עונה רק על שאלה אחת, שממש אתם חייבים עצה לגבי, הכוונה לגבי, מסר מבורא עולם כמובן, קלפים, הכל, זה משהו קטן יותר. וזהו, אוהבת אתכם, ביי ביי, אז תשמרו על השמחה.